אני חלי עוז, אני מדריכת כושר. אני בעצם עובדת בעולם של צעירים. התנועה שלי היא מאוד מאוד צעירה, והפנים צריכות להשלים את התמונה הצעירה הזאת. מכאן הצורך שלי הגדול למצוא את זה. בניואן התקלתי כששוטטתי בפייסבוק. ראיתי, נכנסתי, השתכנעתי. האמת די מהר. אני שמה מוזיקה, אני עושה לי ניואן של 4 דקות לכל לחי, 4 דקות בצוואר. מתחילת הבוקר נהדר. אני מרגישה שכאילו נמתחו לי הפנים למעלה. יותר חיים, יותר פחות עייפות. יש לי מתאמנת בת גילי. היא לא הייתה במשך חודש באימונים בגלל שהיא נקעה את הקרסול. וישר היא שאלה אותי, כאילו, מה עשית? אז אמרתי לה, הרבה ספורט וניואן.